אני מאוד שמח להיות פה. החבר'ה של חיפה. זה ל10 דקות. אני מאוד שמח להיות פה היום, ואני רוצה קודם כל להודות לרב שהזמין אותי להרצות כאן, לפניכם סטודנטים יקרים, אוניברסיטת בר אילן. אני בטוח שהיום תשמעו דברים שלא שמעתם, ואולי גם דברים שכן שמעתם. ההרצאה היא מאוד קצרה, אך היא מאוד ממצה. מי שיפנים יראה שיפור בבריאות שלו וגם יחיה חיים טובים, מאוזנים. מי שיקליט ישמע בפנים, הוא יראה כל פעם כל מיני רעיונות חדשים, כי זו הרצאה מאוד מתומצתת. ההרצאה, השפעת המזון על נפש האדם, על האדם ועל נפש האדם. אז קודם כל אני רוצה לספר לכם איפה אנחנו חיים. כולנו יודעים, פקקים, מלחמות, צבא, בלגן, טסט, רכב, בלגן גדול. המציאות המערבית שבה אנחנו חיים סוגרת אותנו מבחינה מחשבתית ומבחינה בריאותית. מה הכוונה? יש לנו הרבה דברים שאנחנו, אם נחשוב עליהם או נסתכל עליהם, אנחנו בכלל לא נעשה אותם. אבל מכוח האינרציה שאנחנו חיים כאן, ישראל, 2013, בתרבות המערבית, יש בעיה. הבעיה היא שאנשים חיים את הרגע, חיים כאן ועכשיו. משדרגים את האוטו, משדרגים את הפלאפון, ואז מה קורה? שהם פתאום לא מרגישים טוב. הפתרון של התרבות המערבית היא הגלולה. יש לי כדור, אני הולך לרופא, הרופא אומר כן, קבל לך ראש, קח אקמול, אני לוקח את הכדור, שותה את האקמול, ואני מרגיש יותר טוב. אז אני רוצה לתכון כמה שאלות. האם הכדור מרפא את המחלה, מרפא את הסימפטום למחלה, או את הסיבה להיווצרותה? מה אתה אומר? אתה, כן, החמוד. אני חושב שהוא מרפא, הוא מנטרל את הסימפטום שמופיע לה. יפה מאוד. ומה זה מזכיר לך? זה נגיד אם חס ושלום יש קיר, יש בו סדק. והקיר מתחיל, אתה רואה, להיפרד. ראיתם פעם דבר כזה? כן. ראיתי את זה בעיקר בבתים ישנים. אם אני אבוא, אני אקח שפכטל, ואני אמרח את השפכטל בדיוק כאן, איפה שיש שבר. האם לדעתכם זה יפתור את הבעיה של הקיר, או שזה רק ייראה אסתטי? מה זה שפכטל? שפכטל זה חומר שמיועד לסתום חורים. אתה צודק, סליחה, הייתי צריך להגיד את זה. חשבתי סטודנטים. בכל אופן, היום, בגלל המצב שיש לנו, אם אדם יהיה לפניו שתי דברים. יהיה לפניו דבר טעים ודבר בריא. במה הוא יבחר? בטעים. בטעים בדרך כלל, נכון? למה? זה טעים. כי ככה חינכו אותו, נכון? ישי, תוכל למזוג לי כוס מים בבקשה? זה בריא אבל? מה אם זה... מים זה בריא, תכף נלמד איך. יש מחקר יפני בדיוק, אם מדברים כבר על מים, של מדען בשם לי אמיטו. הוא חיבר ספר שנקרא מסרים מהמים. מישהו שמע על המחקר הזה? השפעה איך המים משפיעים? על המקפרות, השם שלו עוד פעם. לי אמיטו. הוא עשה דבר מאוד יפה, לקח שתי בקבוקי מים, שתי טיפות מים. על אחד מהם הוא אמר, אני אוהב אותך, אתה חמוד, אתה צדיק. ועל השני, מה הוא עשה? הוא אמר מילים לא יפות, הקפיא אותם ל3 שעות, העלה אותם למעלה, החזיר אותם וציין אותם במיקרוסקופ אלקטרוני. תודה רבה. השם ישמר. מה שקרה זה שאותה טיפה שהייתה במה שנקרא אנרגיה חיובית מהאדם, היה לה צורות גיאומטריות מושלמות, כמו פתית שלג. ולעומת זאת, הטיפה השנייה נראתה כמו צורה של... סתם צורה מבוגרת כזאת, אני לא רוצה להשתמש במילים לא יפות. איך זה נהיה? אנחנו יודעים שהמזון שאנחנו אוכלים, מה מורכב? מי שיש פה סטודנט לכימיה? חלבונים, פחמימות, חלבונים, פחמימות. אם אתה מפרק את זה למבנה יותר קטן, המבנה של המים זה מבנה כזה, יש מולקולות חמצן, ולידה יש שתי מימנים,
המבנה הזה בעצם זה מולקולה של מים. זה נקרא מולקולה פולרית, בספציפית זה לא משנה כרגע. מה שחשוב לנו במבנה הזה זה דבר כזה. מישהו יודע ממה היחידה הזאת מורכבת, המימן? מימן מורכב זה לא משהו כבד, רק אני בכללות כדי שתבין. מפרוטון ואלקטרון. והאלקטרון רץ מסביב לפרוטון, זה כולם מכירים, זה משהו בסיסי. למדנו את זה בכיתה ט' במדעי. והניוטרון ככה רץ מסביב. מה יש ביניהם, מישהו יודע? ריק. יפה, ריק. המדענים מגדירים את זה ריק, אתה צודק, אבל אנחנו, ליהדות יש רעיון אחר. הריק הזה, שנגיד זה ככה, נקרא לו ריק, הוא למעשה, בפנים, זה נקרא אנרגיה, מודעות. בפנים יש למעשה את כל המחשבות שהיו באותו זמן. וזה מסביר את התופעה הזאת שבנו המדענים, וכרגע הם עסוקים בתיאוריות. המבנה של המולקולה של המים... מה זאת אומרת עסוקים בתיאוריה? זאת אומרת שכרגע הם עוד לא יודעים מדוע זה קורה. מדוע שמדברים, עכשיו יש כמה הסברים, אולי בהמשך אם אין לנו את הזמן, וזו הצעה מאוד קצרה. מכילה, הצעות שאלות בסוף, תודה רבה. אבל המדע יש לו הסבר לכל דבר. שוב? המדע יש לו הסבר לכל דבר, מה אתה מתכוון תיאוריה? תתפלא אבל. אני אפנה אותך אחר כך למחקרים הכי עדכניים, רואים שכרגע יש כמה תיאוריות. ברגע שיש כמה תיאוריות ואין הכרעה ביניהם, זה אומר שהם לא יודעים בדיוק את הסיבה. אבל אותנו לימדו שמה שבאוניברסיטה זה אמת. אני לא אמרתי שלא, אבל השאלה מה האוניברסיטה... לשיטתך מה שהאוניברסיטה אומרת זה אמת, כרגע האוניברסיטה אין בה הכרעה. יש כמה דעות של כמה אנשים, שכרגע ביניהם לא יודעים מי צודק. אוקיי? בכל אופן, אני אעשה סיכום ביניים קצר. יש לנו מזון. המזון מתחלק לחומר, שזה מה שאמר הרב פחמימון, חלבונים וכולי. ולמדנו שיש פן נוסף, נקרא לזה אנרגיה. ומה זה? כל המחשבות, כל האמירות, מה שמסתובב מסביב. מסתבר שלחומר יש יכולת לקלוט את האנרגיה הזאת. עכשיו, מה קורה אם נשתה כוס מים שהיה בה אנרגיה חיובית, שהיה בה אנשים שכל זאת... נגיד כוס מים במקום נחמד, נגיד בבית כנסת, לעומת כוס מים שהייתה... בעזריאלי. עזריאלי, תשמע, עזריאלי, אני לא יודע אם זה מקום... אני אתן לך דוגמה אחרת, לא עזריאלי. מקום שהרב הוא בו. בכלא שטה. בכלא שטה. מסתבר שיש כוח, אם אדם שותה את זה ושותה את זה, מצד אחד, במקרה הראשון להרגיש חיובי. במקרה השני הוא פתאום להרגיש עייפות, אין לי כוח. עכשיו מה שאתה אומר יוצא שכל האנשים שנמצאים בסביבה שלילית, הכלואים בכלא, כל השתייה והמאכלים שהם אוכלים, עם כל האנרגיה השלילית הזאת, הם צריכים להרגיש עייפים כל הזמן ולמות בגיל צעיר. ולא נראה שככה זה... מוות? אני בכלל אמרתי מוות. לא, כאילו כל האנרגיה שאתה אומר, כאילו, איך זה משפיע עליהם? או, זה השאלה שאתה צריך לשאול, איך זה משפיע. וזה נושא להרצאה אחרת, כי הזמן שלו מאוד קצר. אם תרצה אחר כך אני אביא לך כמה תשובות של... סוף ההרצאה תגיע. בכל אופן, אנחנו יודעים למשל מים שמדברים לידם, אם תשימו לב, חבל שזו כוס לא שקופה, יוצרים ויברציות. המים, הוויברציות שלהם קולטים את האנרגיה. מה היהדות אומרת בדבר? היהדות גילתה את המחקרים האלה המון מזמן. יש דבר שנקרא כוונה. יש לך עוד 2 דקות בקושי. בסדר הרב, אני מגיע לפואנטה. אל תדאג. הכוונה של האדם, שהוא מכוון לעשות משהו, זה בעצם מה שיוצר את המציאות. למשל, הרב דוד, אתה רוצה לשתות כוס מים. הסטודנט דוד, סליחה. אתה רוצה לשתות כוס מים. מה אתה עושה דבר ראשון? אחרי שאתה רוצה?
כן, פעם. לא, לפני. במלא. לפני. ויקוס. חושב איך... או! בשם. יפה מאוד. סוף מעשה, כשאהבתי. כל הכבוד. אתה גם יודע תנ"ך? יפה מאוד, איפה למדת? לא של זיו. כל הכבוד. לא, סטודנטים אינטליגנטים הביאו לי הפעם, אני ממש שמח. באמת, זה לא כל הרצאה אני מקבל כאלה סטודנטים. בכל אופן, אני אגיד לכם רק, כשלמדתי בקורס ביוכימיה, למדתי שכל דבר, הגוף יכול לסנטז כמעט מכל דבר. יש המון עובדות, המון מסלולים מטאבוליים שאדם, נגיד, אוכל כל דבר, ונהפך לו לבדיוק מה שהגוף צריך. זה ממש, הגוף שלנו זה משהו פלא. והיהדות, מה שאומרת על הנושא, זה דבר כזה. ברגע שיש לך כוונה לדבר, המדע גם היום, המחקר הזה של אותו פני, אומר שהגוף, המים והמזון קולט את אותה אנרגיה שאתה משפיע בה. ולכן, בואו נעשה דוגמה קצרה למשל. היהדות, מה שהיא עושה בדרך כלל, יש לנו גם כל מיני דבר שנקרא ברכה, שאתה עושה את זה לפני המזון, וזה משפיע את השפע הרוחני, האנרגיה, בתוך המזון. אני אתן לכם הדגמה קטנה ברשותכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. איזה מים יש לי עכשיו? מים טובים או פחות? אותו דבר. אותו דבר? אולי. אז בכל אופן, אני רק רוצה לסכם, הגענו לסיום. למדנו היום על מה זה מזון גשמי, מה זה מזון רוחני. למדנו שאת הגוף כולנו מזינים, אבל לפעמים אנחנו שוכחים להזין את הנפש. מי שמזין גם את הנפש, יזכה לחיים בריאים ומאוזנים. אני רוצה לברך את הסטודנטים בברכת בריאות איתנה ובברכת משיב הרוח ומוריד הגשם. כן. אמן.